עצמי עיניים, יצאי תנוחה נוחה, וקחי לך כמה נשימות עמוקות. עם כל שאיפה, אפשרי לעצמך להתמלא באנרגיה רכה. עם כל נשיפה, את מרפה עוד ועוד. זכרי, זה בטוח עבורך להירגע. זה בטוח עבורך להרפות. זה בטוח עבורך רק להיות. עם הנשימה הבאה, הרגישי איך כדור של אור לבן עוטף אותך מכף רגל ועד ראש. הכדור הזה הוא מרחב של הגנה, של ביטחון. אפשרי לתדר של הכדור הלבן לסייע לך עוד להתרווח, להתחבר להדרכות שלך להיום. הכדור הזה מבקש לקחת אותך למסע, להפגיש אותך עם קבוצת השייכות שלך, עם הבית הרוחני. אפשרי לו להתנתק מהמרחב הזה, לקחת אותך בעדינות אל מסע של חיבור ושייכות. הכדור מנחית אותך במרחב גדול ופתוח. אורח עוטף אותך, נעים, מחזיק, בטוח. אפשרי לעצמך להתרגל. אפשרי לכל החושים שלך להיפתח, לקלוט מידע. כאן כבר מחכה לך קבוצת השייכות הרוחנית שלך. אולי הן תבחרנה להופיע כדמויות פיזיות, אולי אנרגיות בצורות שונות. אולי זאת גם ידיעה פנימית, עמוקה, שאת לא לבד, שאת מוקפת בחברים קרובים. הרגישי את מה שקורה סביבך עכשיו. קבוצת ההשתייכות שלך הן נשמות מוכרות. את חלקן אולי פגשת כבר בעבר. אחרות מלוות אותך ממקומות שאת לא תמיד יודעת לקרוא להם בשם. אבל כולן שם, אנרגיות נוכחות, שקטות, אוהבות. קחי לך רגע להביט בהן, להרגיש את המרחב. שימי לב איך רק הנוכחות שלהן מרגיעה את הגוף, מאירה את הלב, ממלאה אותך בתחושת אני לא לבד. תני לעצמך רק לשהות במרחב הזה, להיטען ממנו.
אולי תרגישי איך אנרגיה מסוימת מוזרמת אלייך, מחברת אותך אליהן, אפילו מטעינה בתדר מסוים. נסי להרגיש מה מוזרם אלייך עכשיו, מה מחבר אותך לקבוצה הזאת. תוכלי לשאול בלב, איך אני מחוברת אליכן? מה משותף לנו? מה מעצים אותנו יחד? אפשרי לתשובות לעלות בכל צורה אופן שמתאימים לרגע הזה. מתוך הקבוצה ניגשת אלייך אחת מהאנרגיות. יש לה מתנה עבורך. זהו סמל אנרגטי עתיק שנועד להזכיר לך את החיבור הבלתי אמצעי שלך אליהם ושלהם אלייך. אולי זאת מילה, צבע, חפץ, אולי רק תחושה. קבלי אותם באהבה. המתנה הזו לא רק מחזקת את החיבור שלך אליהם, היא גם פותחת בך פתח עמוק יותר לשייכות מול עצמך. זו הידיעה שאת חלק ממשהו גדול, ובו זמנית גם בית שלם בפני עצמך. שהי עוד כמה רגעים במרחב הזה. אפשרי לעצמך להיטען בשלווה, בביטחון, באהבה. כשאת מוכנה, אמרי תודה אל הקבוצה. דעי שהאנרגיות האלה תמיד כאן עבורך, בכל רגע שתרצי,
לנשימה עמוקה. החזירי בהדרגה את תשומת הלב אל הגוף, אל המרחב שאת נמצאת בו, אל החדר. אני מעט את האצבעות, את כפות הרגליים והידיים. וכשאת מרגישה מוכנה, פיקחי עיניים. חזרי אל הרגע הזה.